שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שלישי. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק בהרחבה בסיפור שחשף כאן אמש ברוך ידיד ומעטפות הכסף שקיבל איימן עודה. נדבר גם על המשלחת של מאות הספורטאים שהגיעה לארץ לטורניר ג'ודו, למרות שהשמיים סגורים. וגם נהיה עם בעלי העסקים שהחליטו לפתוח, למרות שעוד אין פתיחה מלאה של המסחר. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. קבינט הקורונה התכנס היום לדיון נוסף בפעימות הבאות של פתיחת המשק אחרי היציאה מהסגר השלישי ולקראת החשש מהתפרצויות קורונה בחגיגות הפורים הקרבות. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז ראש הממשלה פותח את ישיבת הקבינט היום בהקראת ההגבלות השונות שהטילו באירופה בעקבות ההתפשטות של המוטציות, והסביר שחייבת להיות פתיחה זהירה של המשק. נכון, ראש הממשלה חוזר ומתריע בהמשך גם לדרישות של משרד הבריאות. היציאה מהסגר במצב בו נמצאת ישראל חייבת להיות זהירה, איטית, הדרגתית, מדורגת, ו... אני אגיד, זה לא ראש הממשלה אומר, שלא כמו קרה בפועל אחרי הסגר הראשון והשני, והוא גם באמת, כמו שציין, התייחס להגבלות שניתנו, הגבלות חדשות שניתנו עכשיו באירופה, ואפשר אפילו אולי לציין ליטל את הסגר, נכון? שהוטל על בירת ניו זילנד, אוקלנד, אחרי שמצאו שם 3 חולים מאומתים בקורונה. כן, כשבינתיים מציגים איזשהו מתווה מסתמן לפורים, בלי מסיבות, ללא מסעיות שמחה, ללא סעודות חג מורחבות, אלא רק משפחות גרעיניות, אבל עם אישור לפתיחה של בתי כנסת וקפסולות. נכון, מתווה, או אם תרצי באמת, אפשר לראות את זה גם אחרת, מתווה או שורת הגבלות שיוטלו על אירועי פורים, וכדי לנסות לצמצם את מה שמבחינת משרד הבריאות, נראה כאיום גדול שעלול להיות על ישראל בהאצה מחודשת של ההידבקויות בהתפרצות המגפה. אז מתווה בתי כנסת, הגבלות בפורים, ומסע ומתן מקצועי, פוליטי, על איך ייראה או תראה המשך הפתיחה בשבוע הבא של הסגר, כולל מתי ייפתחו החנויות, ומסתמן, כל מה שאני אומר הוא לא רשמי, לא סופי, שמתפתחו בחלקן כבר ביום ראשון. כן, ואולי עוד נקודת אור איתך, רן, חברת פייזר הודיעה היום כי מתוצאות שלבים מתקדמים בניסוי, עולה כי החיסון לקורונה שהיא מפתחת נמצא יעיל ב-95%. נכון, וזה תואם את מה שהיא אמרה כבר מתחילת בנתונים הראשוניים של המחקרים שהובילו לאישורים בעולם, האמריקאים והאירופאים. האישורים האמריקאים והאירופאים למתן החיסון, וגם מחקר שנעשה בקופת חולים כללית, כיום המחקר אולי הגדול בעולם, הראה שהנתונים האלה אכן נכונים, ו-95% מהמחוסנים מוגנים מפני התפתחות מחלה קשה, וגם החיסון מגביר, הוא לא מונע הידבקויות, אבל הוא מגביר את היכולת להימנע מהדבקה והידבקות, ולכן החיסון, שוב אנחנו רואים עכשיו גם ממש בישראל בזמן אמת, בנתוני אמת, מציל חיים, וחייבים להגביר עוד יותר את מבצע החיסונים. כן, כמה חשוב שהציבור ישמע את זה וילך להתחסן. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. תודה, להתענר טוב. עוברים עכשיו אליך, ילל ביטון רוזן כתבנו, כמו שאמרנו, קבינט הקורונה מתכנס, או עוד יום של אימותים בנתניהו אלגנץ. כן, נכון, אז עוד יום של אימותים, הפעם גם היה אימותים על רקע מקצועי, ולא רק על רקע אישי. זה התחיל בכך ששר החינוך הציג נתונים בקבינט הקורונה שלמעשה טענו שאין תחלואה בתוך מוסדות החינוך. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שהדברים הללו התקבלו די בביטול אצל ראש שירותי מערך הציבור, שרון אלרועי, שעל פי נוכחים בישיבה ענתה לו בצורה שאינה מכבדת ואף חותכת לחלוטין את הדברים שהוא טען. ואז המשיך בכך שנתניהו אמר, אין לנו שולי ביטחון עם 1,000 חולים קשים,
אנו נדרשים לדייק בתוכנית של היציאה מהסגר, אנחנו, אין לנו פה מרווח לטעות, אנחנו באמת צריכים להבין את גודל השעה ואת גודל האחריות. על כך משיב לו בני גנץ, אנחנו לא עוצרים את התוכנית הכלכלית שנתניהו ניסה להכין, להביא לאישור ביחד עם שר האוצר, אנו עוצרים שוחד בחירות, בהחלט אמירה יחסית מאוד חמורה, שאפשר להגיד שקשורה לבני גנץ, ולאחר מכן כמובן יש הסכמה, אפשר לדווח על הסכמה בתוך קבינט הקורונה, על חזרה של חלק מהמסחר כבר בתחילת השבוע הבא, עוד משהו שאני יכול ככה לדווח בזהירות, כנראה שלא רק א' עד ד', גם ה' ו' וי' ד' י' ב' יחזרו בהרבה מאוד אזורים ללמוד בשבוע הבא, ואולי אפילו אירועי תרבות ואירועי ספורט עד 300 איש, בהתאם לתו הירוק, שזה לוקח אותנו לאמירה שאנחנו שווים וחוזרים ואומרים, לכו להתחסן. כן, רואים את האור בקצה המנהרה, ללה ביטון רוזן, תודה רבה, תודה. המיזם שהחל בניגוד להנחיות הממשלה לפיו קניונים ייפתחו על פי התו הירוק ויורשו למחוסנים בלבד להיכנס, נכשל, כך מסתמן. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, תסביר לנו מה זה אומר והאם זה אמור להדאיג אותנו. כן, המיזם שהחל בשלושה קניונים, קניון בת ים, הקניון הגדול בפתח תקווה וביג בקרמיאל, פריסה יפה, נכשל. החנויות שנפתחו שם, כולל אמריקן איגל, H&M ועוד, החליטו לסגור ובעצם להכריז שזה לא עבד. זה לא עבד משתי סיבות, קודם כל 40% מהחנויות בקניונים האלה הן חנויות שמוגדרות כחיוניות, זה יכול להיות אופטיקה, בתי מרקחת, ציוד חיוני לבית וכולי, ולכן אי אפשר למנוע מאנשים שאין להם את התעודת מתחסן להיכנס אל הקניון, כי הם נכנסים לאותם חנויות ואז הם גם נכנסים לרשתות. להערכתי, אגב, ליטל, זו בעיה קטנה שאפשר לפתור, כל בן אדם שניגש לקופה בחנויות צריך להגיש תעודת מתחסן, זה לא הבעיה. הבעיה היותר קשה של החנויות הייתה שנתקשו לגייס עובדים מחוסנים לפריסה ארצית. זאת אומרת, אותו מיזם של שלושה קניונים זה עוד בסדר, אבל לפריסה ארצית, שזאת בסוף המטרה, לשם זה מאוד בעייתי. ופה אני חייב להצטרף לקריאה של קודמיי, לכו להתחסן. גם אם אתם רוצים לעבוד, מחר כן יהיה תו ירוק באישור הממשלה בכל הארץ, ותרצו לעבוד, לכו להתחסן עכשיו, כי גם כעובדים תצטרכו להציג תעודת מתחסן. כן, חשוב. ארז צדוק, תודה רבה. תודה רבה. ועדת חוץ וביטחון של הכנסת דנה היום בסוגיית העברת החיסונים לרשות הפלסטינית. שריה ארוש, כתבנו לענייני התיישבות, ערב טוב. אומרים שם בוועדה מאות חיסונים נזרקים לפח מדי יום. כן, ערב טוב לצל. אז באמת הרוחות בוועדה סערו, יודעת לכאן ולכאן. מדברים הבוקר על פועלים שהגיעו לבית חולים בתל אביב, ושם קיבלו אישור מבית החולים להתחסן. אתם שואלים מדוע? בגלל שחיסונים נזרקים לפח, ומגיעים בכירים ממשרד הבריאות ואומרים, אם חיסונים נזרקים לפח, יש לנו דרך להציל אותם, וצריך לומר, בלי חיסונים לעזה וברשות הפלסטינית, לא יהיה אפשר להתגבר על המגיפה. בוועדה בעצם מחלקים את החיסונים. יש את רצועת עזה ששם יותר קשה להעביר לשם את החיסונים, גם בשל העובדה שהרצועה יחסית סגורה ולא פרוצה, כמו שטחי יהודה ושומרון, שהראינו השבוע כמה עשרות אלפים נכנסים מהגדר שפרוצה. ובנוסף לזה צריך להוסיף שהחיסונים האלה יכולים להיות קלף מיקוח מאוד חזק על גופות הלוחמים שנשארו בעזה, כן. מצוק איתן, ובוועדה דורשים לא להביא את החיסונים אלא אם יחזירו את הגופות חזרה לישראל. כן, ראינו באמת את המאבק הציבורי של המשפחות וכמה זה חשוב. שריה ארוש, תודה רבה. היום נחשף ונוטרל ציר העברת כספים בין חמאס בטורקיה לחמאס באיוש. שר הביטחון גנץ חתם על צו לתפיסת סחורות במאות אלפי שקלים שהועברו על ידי חברות מסחריות במסווה של סחר. קובי פינקלר, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. סיפור הכסף הזה הוא כבר מלווה אותנו הרבה מאוד זמן. למעשה כל פיגוע, כל אירוע טרור
מתמקד בכך שהוא נעזר בכסף שמגיע בעיקר מחוץ לארץ, בעיקר מטורקיה ובארצות הברית. כן, ארצות הברית עם כל הקשרים הטובים שלנו, שם ממוקם הכסף הגדול, שם מקור הכסף הגדול של החמאס. אז לפני כמה שנים מחליטים במוסד להקים יחידה ששמה צלצל, בראשותו של מאיר דגן, זיכרונו לברכה, הוא זה שהגה והקים את היחידה הזאת, כדי לעקוב אחרי כספי הטרור. הבוקר הזה זה עוד נדבך אחד נוסף. מה הסיפור? סיפור של איש מסחר טורקי, שיושב בטורקיה, ששם מקור הכסף הגדול בשנים האחרונות של החמאס לצד ארצות הברית, והוא קשור עם איש מסחר גדול מאוד בשכם, אל מסרי, משפחה מאוד עשירה, למעשה בן הדוד שלו, הקרוב שלו, הוא האיש העשיר ביותר בכל פלסטין, לפי הגדרתם, יש לו את הווילה הכי מפוארת בשכם, והם בונים להם חברות קש, חברות שכביכול מנתבות צורכי מסחר וכל מיני מחולות כאלו, להעביר אותם מכיוון לטורקיה לכיוון לישראל, דרך נמל אשדוד, ואז ימכרו אותם בתור צעצועים, בתור תרפוזות, בתור הרבה מאוד דברים שיכולים להיות, כולל טקסטיל. הכסף אמור להיות זה שישמש את מארגני הטרור ביהודה ושומרון. אז היום חותם על הכסף הזה, על בליעתו של הכסף הזה, על חליטתו של הכסף הזה, שר הביטחון גנץ, מדובר ב-$121,000, אבל זה באמת כסף קטן. הכסף הגדול מסתובב בכל תחומי יהודה ושומרון, החמאס נהנה מזה מאוד. מי שיכול לראות רק את התמונות של ראשי חמאס שנוסעים בתחומי יהודה ושומרון עם מרצדס, עם הכי מפוארים שיש, עם וילות הכי מפוארות שיש, כן. גם הרפת עצמו היה מיליארדר אמיתי, אז היום זה נדבך אחד נוסף בעצירת הכסף לארגוני הטרור. כן, ואחר כך הם פונים לכל המדינות בעולם ומבקשים נדבות, לא יאמן. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. כולל חיסונים, אפילו, כמו שדברנו קודם. כולל חיסונים, נכון. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה היו כאן גור מינצר משמאל ועורך הדין אילן ציון מימין. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. חזרנו ומצטרפים אלינו שניים כדי לדון בענייני היום. ערב טוב לגורי מינצר, פעיל טוב. שמאל, חבר מרץ גם, נכון? כן, חבר מרץ. וערב טוב לעורך הדין אילן ציון, יוזם גדר ההפרדה, גדר הביטחון. שלום רב. מה נשמע, מה שלומכם? תודה רבה, כל יום. צויה. מה איתך גורי, לא התמודדת פעם ברשימת מרץ? לא היו בחירות, אבל יש לנו רשימה מצוינת. אנחנו גאים בה ומקווים שנצליח. אנחנו רשימת השמאל היחידה בישראל, שמאל טהור. ואנחנו גאים להיות כזו. כן, העבודה מבחינתך היא לא מפלגת שמאל? העבודה היא גם מפלגת שמאל, במיוחד עכשיו, והיא שותפה ראויה, אבל מי שאכפת לו, בתוך מחנה אנטי קניאבסקי, לאן הקולות שלו הולכים, צריך להחליט. אם הוא טיפה שמאלי, שיצביע למרץ. אם הוא טיפה ימני, שיצביע לגנץ. כי כל הצבעה כזאת היא זאת אחרת, היא הצבעה בטוחה. כן. ההצבעה לשני השוליים האלה תבטיח שלא נאבד קולות ב... אז בואו באמת נתחיל עם העניינים הפוליטיים. הנה. ביבי, אתה יכול לקרוא לי גדעון, אתה יכול לקרוא לי גימל, אתה יכול לקרוא לי גידי, זה לא משנה. 23 במרץ, אני בא להחליף אותך. כן, אומר גדעון סער בסרטון שלו, הוא שוב, למרות שהוא לא המפלגה השנייה בגודלה אחרי הליכוד, זה יש עתיד בראשות יאיר לפיד, גדעון סער ממשיך לכוון לכיסא ראש הממשלה, דעתכם? מבחינתי זה עניין פנימי של איך הימין מחלק את קולותיהם. אין לי שום עמדה בעניין הזה. אני נגדו, אני יותר נגד נתניהו, אבל זה לא הופך אותי לבעד גדעון. אבל איך באמת אתה מסביר את כל קולות השמאל שהולכים לגדעון סער? איש שורשי, אתה יודע, נטוע, היה נטוע המון שנים בליכוד, והנה אנשי השמאל המליכו להם מלך חדש? אני לא חושב שאנשי השמאל המליכו אותו. במרכז יש תמיד קולות טועים, כאלה שמחפשים משיח בן דוד שאיננו נתניהו, אין כזה. אנחנו, לנו אין מנהיג, לשמאל אין מנהיג, לשמאל יש דרך. מנהיג זה דבר פסול מאוד, ומנהיגים יש רק בימין. אני לא רוצה לצטט את ההיסטוריה, אבל מנהיגים זה דבר רע. אנחנו בעד דרך, בעד רעיון, בעד שותפות, ולנו יש כזו בשמאל. כן, מעבירים את הבמה. אני נותן גם את הבמה קצת לחברי. לא שאני יכול לדבר כל הערב. כן, עורך הדין ציון. כן. עמדתך בעניין גדעון סער? אני קודם כל, אני חושב שגדעון סער הוא לא ימין. גדעון סער הוא בעיניי איש שמאל. דרך אגב, גם הימין בארץ בעיניי הוא לא בדיוק ימין, כי בסופו של דבר, אני לא יודע מה זה ימין ושמאל שמדברים עליו.
תלוי גם באיזה הקשר מדברים. אם מדברים בהקשר של ארץ ישראל השלמה, אפשר לדבר על כאלה שהם בעד ארץ ישראל השלמה, כאלה נגד. כן, אבל אומרים לך אנשיו של גדעון סער, גדעון סער הוא ימין טהור. אם זה בני בגין, אם זה דני דיין, אומרים לך, אנחנו מעדיפים ממשלת שמאל, מי ממשלה עם נתניהו. כן, נכון, לא. גדעון סער הוא ימין טהור. כל ניסיון לתארת גדעון סער, לא כי ימין טהור זה הולכת שולל של אנשי שמאל שיצביעו לו, וריבים בתוך מחנה הימין. הימין חד משמעית מתחלק בין בנט, נתניהו ו... אני חולק לחלוטין על החלוקה הזו. אני חושב שהשמאל, באמת השמאל הקיצוני והזוי, דוגמת מה שיש לנו כאן, נכון? אתה, למשל, אוהב כמובן לחלק את הימין ויקרוא לימין. זה לא ימין בכלל. מדובר אצלנו בישראל במפלגות שהן כולם למעשה די שמאל, רק הן נהיות שמאל, שמאל קיצוני ושמאל הזוי. גם הימין אגב שלנו בכלל מתייחס לנושא של ארץ ישראל. מדברים על גדעון סער, מה העניין שמאל הזוי עכשיו? למה שמאל הזוי? דבר על גדעון סער. גדעון סער הוא ימין, זה מה שהיא שאלה אותך. יפה, גדעון סער הוא לא ימין. גדעון סער הוא לא ימין, הוא בשמאל, דרך אגב. גדעון סער הוא שמאל. עכשיו, מה שכן, בהקשר של מערכת המשפט, וזה למעשה לדעתי הנקודה החשובה כאן, כאן, אם מסתכלים על שמאל וימין, אז צריך לפתרון מה העמדה כלפי פירוק מערכת המשפט במתכונת הנוכחית. בהקשר הזה, אני גם כאן לא רואה באמת ימין כל כך, נכון לזה, אולי סמוטריץ' זה ימין בקטע הזה. כנראה שגדעון סער הוא עניין אבל בעיניי... לשמור משהו ממערכת המשפט. בעיניי כל המערכת צריכה להשתנות מהיסוד. כולנו צריכים להשתנות מהיסוד. כל המפלגות היום צריכות להיות כאלה שהמטרה שלהם, הדגל שלהם חייב להיות פירוק מערכת המשפט במתכונת הנוכחית שלה, וזה הדבר המרכזי. זה הרבה יותר חשוב כרגע מארץ ישראל השלמה וכל נושא אחר. אוקיי. תיקון מערכת המשפט הוא דבר ראוי, אבל העובדה שגדעון לא תומך בהחרבת מערכת המשפט כל עוד היא תוקפת את ביבי, איננה פוסלת אותו מיימנויותו. דווקא בעניינים של מערכת המשפט, גדעון הוא, יש לו דעות סבירות מאוד, למרות שהשמאל מנהל. מה שמעניין זה שגדעון סער עשה לא מעט רפורמות במערכת המשפט, ועכשיו כשהוא מתמודד ראש בראש מול נתניהו, הוא תוקף את נתניהו על זה שנתניהו תוקף את מערכת המשפט, או מתנהג בחוסר ממלכתיות. נכון. יש קצת משהו משעשע. זה משעשע, אבל אני חייב להגיד שנתניהו עצמו חייב לשנות לחלוטין את הקו שלו עד היום. נתניהו במשך השנים תמיד התלקק למערכת המשפט, והנה התוצאה עכשיו אנחנו רואים, רודפים אותו. הגיע הזמן שאחרי שהוא יעבור את הסאגה הזאת, הרדיפה הנוכחית הזו, הוא יחליף את כל הגישה. ולכן אני מסתכל על כל... תחליף אותם בשופטים. יאיר נתניהו יהיה שופט על המשפט העליון, ככה נקבל מערכת משפט. אני שמח שגם חברי, גם חברי כאן, אפילו בשמאל הקיצוני, מסכים שצריך לתקן מערכת המשפט, כבר התקדמנו. בסוף אנחנו נגיע לאט לאט לזה שכל העם יחשוב שצריך לתקן את מערכת המשפט. כל מערכות המדינה צריך לתקן. לא צריך לשפור שום דבר חוץ מהכיבוש. יש מערכת אחת שצריך לתקן אותה לפני כולם, וזו מערכת המשפט. כל מערכות המדינה צריך עוד תיקון מסוים. בואו נעבור לעניין הבא. הנה. כן, אנחנו יכולים לראות באמת את העסקים ברמת גן שפתוחים, ובזמן שקבינט הקורונה דן בפתיחת שאר המסחר, עסקים הולכים ופותחים פשוט את החנות, את החנויות בניגוד החוק. מה אתם חושבים על זה? אני יכול להתחיל אפשר? קודם כל, אני יכול מאוד להבין את כל העסקים האלה שמנסים להפעיל לחץ על הממשלה, כי הממשלה כרגע לא מתפקדת, בגלל כל המשחקים האלה בין כחול לבן, בייחוד בני גנץ שמנסה איכשהו ליצור איזשהו רוח כביכול כדי לקבל, אולי לעבור את אחוז החסימה. אני בא ואומר שנורא קל יהיה לפתוח את המערכת, פשוט צריך ללכת לפי התו הירוק, מי שמתחסן רשאי לצאת החוצה ולבקר ולהיות בקניונים או בכל מקום אחר, מי שלא, שישאר בבקשה בבית, יתכבד עד שישנה לדעתו ויתחסן. לכן אני בא ואומר, אני דווקא יכול מאוד להבין את העסקים האלה שרוצים לפתוח, הם מנסים להפעיל לחץ ולהערכתי, גם יצליחו, כי בסופו של דבר הלחץ הזה שיגיע מלמטה, יכריח את הממשלה לפתוח את העסקים לפי התו הירוק, ותזכרו אגב, שמי שעוצר את זה... אז מה אתה מציע? שכל אחד יעשה משהו ככל העולה על רוחו? לא, אני לא אומר את זה, רק שנייה, אני אומר אגב, וחשוב להבין, מי שעומד כאן מאחרי כל הבעיה, ושוב אני חוזר שוב לאותה בעיה יסודית שלנו במדינה, מי שעומד מאחרי כל הסיפור הזה זה מערכת המשפט. מערכת המשפט היא זו שמעכבת את הפתיחה. ביבי לא שולט. המערכת הזו, ביבי לא שולט בשום דבר. מי ששולט במערכת המשפט, היא מעכבת... ציון, בוא תאפשר גם לי כמה מילים. אני כבר אאפשר לך. אוקיי, תודה, הנה עכשיו. תודה, הנה עכשיו, ציון. כבר שנייה רגע. ציון, אבל בהחלט אמרת הרבה, שני מילים גם אני. תודה רבה. סיבה שבעלי עסקים מתמרדים, היא שאין פה משילות ואין פה ממשלה, וההחלטות מתקבלות בצורה בלתי סבירה,
וזה כל העם רואה, מכיוון שכל העם, העם רואה שההחלטות מתקבלות על פי שיקולים של ריצויים של רצונה של קניבסקי, אז העם מתמרד. עכשיו, אני חושב שבאמת... אבל מה זה על פי, מה זה על פי רצונו של קניבסקי? אנחנו רצונו של קניבסקי, זאת אומרת שהסיכון נקודת, עמדו... נקודת הסיכון... לא, אבל ראינו איך כחול לבן עמדו על, האחורי, על הרגליים האחוריות שלהם, כדי לאפשר את ההפגנות בבלפור להמשיך, כדי לאפשר בכל זאת, גם שם מתפרצת הקורונה, גם שם לא, אנשים... לא, שם לא מתפרצת הקורונה, שם... קורונה מתפרצת, קורונה מתפרצת... קורונה בוחרת קורונה, איפה לא, להתפרץ. קורונה מתפרצת, יש על זה... או שכל ישר. חברים, חברים, דקה אחת, שכל ישר. מה זה דקה? אתה מדבר ארבע דקות כבר. סליחה, אני לא מסכים איתך. יש כאן התקהלות. אני לא מסכים איתך. אני מבקש אותך, אתה לא מסכים אני לא מסכים איתך לחלוטין. אתה לא מסכים לחלוטין, אבל אתה חייב להתחיל, תן לי לדבר. אני מבין שאתה לא מסכים. ידעתי מראש שאתה לא מסכים. לפני שאתה מסכים, תן לי לדבר בבקשה. אני אסיים כמה שאני ארצה. אתה דיברת, אני אדבר. אני יכול לקטוע אותך. אתה יכול לקטוע אותך כל הזמן קוטע. רגע, בואו ננסה להתפרץ. קורונה מתפרצת במקומות שאנשים בקהלים גדולים מכירים זה את זה, נכון. מתחבקים זה את זה, נכון. לוחצים ידיים זה עם זה, בלי מסכות. כל עוד הם שומרים, אין על ריחוק חברתי, ואין על מסכות, נכון. והם לא מתחבקים זה עם זה, הם סתם קהל זר, למשל, מידת ההתפרצות של הקורונה היא קטנה מאוד. לכן המגפה מתפרצת בעיקר בשתי מקומות. אירועים משפחתיים, אירועים משפחתיים. אבל גורי, לא, אתה עושה פה, הנחות. אני רק חייבת משפט, כי אתה עושה פה הנחות, כי אם קבעו לא להתקהלויות, אז לא להתקהלויות לכולם. וכשאתם מדברים על הציבור שרואה שאלה רוקדים במעגלי יוגה מחוץ לבלפור בלי מסכות, הם רוקדים עם מסכות, אני אגיד שקר וכזב. שקר וכזב, רוקדים שקר וכזב. לא רוקדים מעגלי יוגה. וגורי, אני חייבת להגיד לך, מבחינתי, אבל גם זה לא בסדר, וגם זה לא בסדר. גם הלוויות וגם ההפגנות. ליטל, זה הרבה יותר חמור מזה. אני רוצה לומר משהו. כל הזמן כולם עושים את הטעות שההפגנות האלה בבלפור קשורות בזה שאנשים ידבקו בבלפור או לא. זה בכלל לא השאלה. עצם העובדה שאישרו, ומערכת המשפט, שוב אני אומר, כפתה לנו את ההפגנות האלה בבלפור, למעשה הם כפו עלינו אי ציות. הלו אי אפשר, אי אפשר לכפות ציות בקורונה בזמן שאנשים מתארטלים ומרקדים להם בבלפור. זה לא יעזור. ומה שקרה, שלא, אל תפריע לי בבקשה. אל תפריע לי, לא רוצה לתת לך. אני רוצה לדבר אחר, סליחה, דיברת מספיק. עכשיו אני בא ואומר, אי אפשר לכפות פה שום דבר על שום קבוצה. ומה שקרה שהחרדים, אוקיי, ניתן לו להשיב. החרדים הגיבו לזה, החרדים אגב באופן טבעי כמו חברות אחרות כמו ערבים, כמו החברה הכללית, הגיבו בחוסר ציות מופתים. אני רוצה להגיד לכם שהחברה הישראלית פשוט התגלתה במערומה. אנחנו מדברים על יותר מ-5,000 אנשים מתים, אבל אני יכול לא כל כך להשים את החברה כמו שאני מאשים את מערכת המשפט בכפייה הזו של האי-ציות הזה. בוא אני רק לשם המחשה ליטל, אני אומר לך שבתאילנד, מדינה שיש בה פי 9 אנשים, יש בסך הכל, את יודעת כמה אנשים מתו עד עכשיו? 80 איש, פה 5,300 איש. נו, זה כישלון מוחלט של הממשלה. זה לא כישלון של הממשלה. זה כישלון של האופוזיציה. זה כישלון של המשפט. זה כל מערכת המשפט. אז גורי משפט שלך ונעבור לעניין הבא. מערכת המשפט והאופוזיציה, מערכת המשפט והאופוזיציה כשלו בניהול המשבר, אנחנו מתנצלים בשם האופוזיציה ובשם מערכת המשפט. זו פשוט גישה שלא מטילה שום אחריות על הממשלה, וכשלשאלת הנושא שלך, הסיבה שהציבור מאבד אמון ולא מציית, היא חוסר האמון בפעולות הממשלה. כן, גם השותפות של כחול לבן בממשלה הזאת איננה תורמת. אז אני חייבת לשאול אותך, גורי, כי כשאתה מדבר על חוסר אמון, ואני שומעת חברי כנסת מדי יום, ביניהם אביגדור ליברמן, יאיר לפיד, אומרים לציבור, משרד הבריאות לא נותן לכם את כל הפרטים. אלי אבידר שאומר שהוא לא הולך להתחסן והולך להפגין עם מכחישי קורונה, זה לא יוצר חוסר אמון בציבור? הכחשת קורונה היא מעשה נוראי. כל מי ששותף לו הוא פשוט לא אחראי ועזוי. אין לי שום יכולת להגן עליה. אז עם יד על הלב אני חייבת לשאול אותך, בשם אידיאולוגיית רק לא ביבי והתנגחות בממשלה, מותר הכל? מותר להגיד לציבור, אל תתחסנו, אל תתנו שיעבדו עליכם? לביבי מגיע כל השבחים, למשל בנושא זה שתאג להביא חיסונים לישראל. כשמגיע למישהו שבחים צריך לומר אותם. כשמגיע למישהו ביקורת, צריך לומר אותה. הביקורת על, באופן כללי על תוצאת המשבר הקורונה, ההישגים שהושגו והכישלונות, הם כולם של ביבי. לכולם, לכל האנשים, לכל השחקנים סביבו, יש תרומה מסוימת למערכת המשפט, לחרדים, לערבים, לאופוזיציה, לי, לך ולחברי ציון. אוקיי. האחריות העליונה היא של הממשלה, והיא כשלה כישלון מוחד, אוקיי. ולכן, בין השאר, זו סיבת השוליים שהיא צריכה להיפרד, אנחנו צריכים להיפרד מהם ולעבור הלאה. בואו נעבור לעניין הבא. לעניין הבא, בואו ננסה. כל חיסון שעובר לרצועת עזה הוא מחויב בהחזרת
ארבעת האזרחים... זה נגד החוק הבינלאומי, זה פשע מלחמה, ועל זה בדיוק מי שייתן את... עופר, אני לא הפרעתי לך. על זה ייתן את הדין. זה מנוגד לחוק הבינלאומי. עופר. בושה וחרפה. קודם כל אתה טועה ומטעה. לא, אתה טועה. ודבר שני, אתה מפקיר. מפקיר את אזרחי ישראל. לא, להפך. אתה בלי למצמץ. ובלי להגיד יותר, אתה מפקיר ביודעין את אזרחי ישראל. כן, זה הדיון היום בוועדת חוץ וביטחון באשר להעברת החיסונים לרשות הפלסטינית, ואני רוצה לשאול אתכם פרשנים שלנו. מצד אחד, באמת יש כאן איום בריאותי על ישראל, נכנסים לכאן פועלים מהרשות הפלסטינית. מהצד השני, הם לא מוכנים לעשות איזשהן מחוות הומניטריות, אנחנו מדברים על החזרת הבנים, השבת הבנים מעזה, לא רואים איזושהי התקדמות בעניין הזה, אז למה ישראל צריכה לתת להם תפקיד? אנחנו לגבי האנשים, האזרחים, האנשים שחיים שם ביהודה ושומרון ובעזה, בין אם אנחנו רוצים להחזיר את השטח, בין אם אנחנו רוצים להמשיך לשלוט שם, בין כל מה שאנחנו רוצים, יש לנו אחריות הומניטרית כלפיהם. פשוט בתור עם שמרגיש את עצמו מוסרי, בתור עם שהוא חזק מאוד, בתור הריבון היחיד באזור, אין באמת, לא מדינה פלסטינית, לא בעזה ולא בגדה, אלא יש שם רשות, יש כל מיני דברים נחותים ממדינה, הם בכל מקרה ציבור סובל, זה ששולטת בהם בעזה, למשל, לדעתי, כנופיה פונדמנטליסטית, כן. זה אסון שגם לנו יש איזשהו יד ורגל בו, ובלי קשר אם יש לנו יד ורגל בו, זה שאנחנו לא מצליחים להסכים עם הכנופיה ששולטת שם, שטעיל וטובה להחזיר את שני האזרחים העבודים ואת שני הגופות של החיילים ולקבל תמורה סבירה תמורת הדברים האלה, זה לא אומר שאנחנו צריכים להתענות ולהתאחזר לאוכלוסייה שם, לא משנה מה העמדה הפוליטית שלנו בקשר לסכסוך. אילן? שבאוכלוסייה חייבים כן. לדאוג לה. אילן? קודם כל אני חייב לומר שפה אני לא חולק על חברי, אני חושב שאנחנו, ככל שאני מבין אגב את הסיטואציה, זה לא בא על חשבון החיסונים שלנו, זה גם לא מסכן אותנו. מאחר שזה לא בא על חשבון החיסונים שלנו, לדעתי חובתנו להעביר להם, אני לא רואה עם זה שום בעל, להפך גם בפן הבינלאומי. לא נכון, לא נכון. כי אנחנו יכולים להידבק מהם. כן, אבל אני אומר, לא מתוך פחד, פשוט מתוך באמת שיקול הומניטרי, כל זמן שזה לא פוגע בנו, אני לא חושב שאפשר על דבר כזה כמו חיסונים, ליצור איזשהו מאבק. כשאתם שומעים את משפחת גולדין אומרת, למה להעביר חיסונים לעזה, כשהם לא עושים מחווה הומניטרית כלפי ישראל ומחשיבים את הבנים? כי הכנופיה ששולטת שם בשביל החמאס לא תתפנה, למה לא להגיד להם? כי הכנופיה של החמאס לא נכנעה בשביל איומים הרבה יותר קשים, נכון. בשביל חיסול של מנהיגיה, בשביל כל מיני דברים כאלה, והם לא יחידו. אז זאת צריכה להיות הגישה, אם לא הצלחנו עד עכשיו, כנראה שלא הפתרונות, נצליח, שנים שהם מוחזקים שם, שבויים ונהדרים. התחזרות לאוכלוסייה הפלסטינית ברמה האישית, לא תועיל להחזרת, לא הגופות ולא שתי כן הבנים האבודים. אני אנסה לענות לך, אני אנסה לענות לך, תראי. אני סבור שלא, על הדבר הזה אתה לא יכול לנהל את המאבק הזה, כמו משהו כמו חיסונים. זה גם יפגע בנו בצורה מאוד קשה בפן הבינלאומי, אבל לא חושב שזה נכון. אני מדבר באופן עקרוני על סוגיית החטופים וכולי. בעיניי, תמיד, הפתרון הוא רק פתרון צבאי. ודווקא, אני לא מדבר עכשיו על הפצצות או דברים כאלה. אני מדבר על גביית מחיר, מרצועת עזה, למשל, כי כפי שאני רואה את האנשים, אנחנו בסופו של דבר, אנחנו, בתור מדינת ישראל, לדעתי, כן. משדרים רוב הזמן חולשה והתרפסות. ולתת חיסונים לעזה זה לא לשדר חולשה והתרפסות? לא, אני לא חושב דווקא. אני לא חושב שבאספקט הזה אפשר, אני לא חושב שזה המקום להפגין את הכוח שלך. מחווה הומניטרית, תמורת מחווה הומניטרית? לא, אני לא חושב שזה על אותו משקל. אני למשל נגד, למשל, להכניס את, כשפה פעם שהייתי שומע שמכניסים את ראשי החמאס או ראשי רשות הפלסטינית שבעצם ממש אויבים שלנו, מכניסים אותם, מתחילים לטפל בבית חולים פה בארץ, זה מאוד הרגיז אותי, אני חייב לומר לך. אבל משהו כמו להעביר חיסונים, שגם ככה אני מבין שאלה חיסונים שהם רכשו אותם, זה לדעתי לא על החשבון שלנו, אם זה על החשבון שלנו לא הייתי מסכים. אוקיי. אבל לא הייתי מונע מהם את החיסונים שלהם, לא חושב שזה נכון. כן, זה גם מסכן אותנו בריאותית. בואו נעבור לעניין הבא. חברי הקבינט בזים לאינטליגנציה של אזרחי מדינת ישראל ומובילים לפגיעה אנושה בזכותם של האזרחים לפרטיותם ולפרטיות מצבם הרפואי. מוטב שישננו חברי הקבינט את זכויות היסוד שיש במדינת ישראל, וזכותו של אדם לפרטיות היא זכות מובהקת וקיצונית, ואין לי שום כוונה לאפשר למישהו מהממשלה לפגוע בה. כן, קבינט הקורונה החליט שמי שלא יתחסן, שמו יועבר לרשויות, לא כדי להטיל סנקציות, אלא כדי להפעיל איזשהו מסע שכנוע, ואני רוצה לשאול אתכם, האם זה לגיטימי? אפשר להשיב? כן. בדרך כלל אני מסכים עם טלי גוטליב, בדרך כלל. פה אני לא מסכים איתה, אני חושב ש... אני להפך, חושב שזה ממש מצוין.
כל הסיפור עכשיו של אותם אנשים שלא רוצים להתחסן, נהיה פה איזשהו מין גל כזה או מין איזה טרנד כזה, של להיות נורא מיוחד ולא להתחסן, וכל אחד פתאום מודאג, בעיניי זה אגואיזם וסוג של, וזה משהו שפוגע בזכויות הכלל שלנו בעצם לשרוד. יש לנו עד עכשיו למעלה מ-5,000 הרוגים. אני חושב שעם כל הכבוד, אנשים צריכים ללכת ולהתחסן. עכשיו, מי שנורא נורא קשה לו ולא רוצה להתחסן, אין שום בעיה. כן. חשוב שאנחנו נדע מי זה, חשוב שהבן אדם הזה ידע שאין לו זכויות שיש לאחרים, ואני מבטיח לכם שאתם תראו מהר מאוד שכל אותם חסידים מובהקים של זכויות הפרט, מבטיח לכם, ירוצו להתחסן ברגע שהם יצטרכו לדעת שהם צריכים לשלם על החיסון, לשלם על הטיפול הרפואי, ברגע שידעו שהם לא יכולים להיכנס לכל מיני מקומות, אנחנו מיד נראה שכל הדבר הזה הוא בעצם איזשהו סוג של להיות מיוחד. לכן אני דווקא מאוד בעד, מאוד בעד להפיץ את המידע שלנו. גורי, מה איתך? אני חושב שזה נכון, שזה מה, אני תומך בגילוי השמות שלהם, אני תומך בסנקציות עליהם, כמו שכל בן אדם ש יש לו זכות להסתובב חופשי, כשהוא רוכב על אופנוע הוא חייב ללבוש קסדה. למה שוללים את זכות היסוד שלו להליכת בלי הקסדה? למה שוללים את זכות היסוד של כולנו לנהוג בלי חגורה? למה שוללים את זכות היסוד שלנו לנהוג במהירות של 120 באמצע העיר? כדי להגן עלינו. מי שרוצה לשמור על זכויות היסוד שלו לא להתחסן, שיתכבד ויתקע בביתו, ושלא יסכן אותנו. שאלה באמת אם צריכים להפעיל סנקציות, כי ראינו את ראש עיריית לוד שאומר, ראש עיריית לוד יצא בפייסבוק לייב, אמר לתושבים, מי שלא יתחסן לא יקבל שירותים מהעירייה. מעולה. ראינו את זה גם בנתניה. בן ציון. כן. כלומר, מבחינתכם סנקציות על מי שלא מתחסן. מצוין, ואני אומר יותר מזה ליטל, יש אפילו פקודה, אני לא אומר שצריך ליישם אותה, אבל יש פקודה שאפילו תיאורטית מצבים מסוימים אפשר להכריח אנשים להתחסן. דרך אגב, כל הגיבורים הגדולים שלא רוצים להתחסן, אני מבטיח לכם שאם היינו עכשיו עם השפעת, זה מבטיח שזה מגיע דווקא מגורי, כי אתה כאיש שמאל אמור להיות בעד זכויות אדם. אני איש שמאל בעד זכויות אדם, אבל אני לא חושב שזכויות אדם זה זכויות לפגוע בי. מי שלא מתחתן פוגע בי, מאיים עליי. יש אחריות קהילתית. אני רוצה לאתגר אותך ולהגיד, אבל זכות האדם אולי קצת על גופו, הוא מבחינתו זכות האדם על גופו, בבקשה שישאר בביתו. אני לא חושב שאדם יכול מסתובב בחוץ, כאשר מסתובבת מגפה, ולסרב, להחלטה קהילתית, להתחסן. אני חושב שזו, זה, אני לא, אני לא, אני שמאל, אבל אני לא דוגמטי. אני לא יודע כמה, אני לא חושב ש, אני חושב שרבים מחבריי לשמאל תומכים בדעתי שהבריאות הציבור, ושמרת לנפשותיכם, היא דעה כוללת, ואנחנו מסכימים בזה עם רבנים מסוימים ועם אויבים מימין ומשמאל. זו שאלה בריאותית, לא שאלה של ימין ושמאל. כן. אוקיי. אנחנו יותר מדי מסכימים פה בתוכנית הזאת. אני אומר, נורא, אנחנו אפשר לחתום על הסכמי שלום. חוץ מהתפות הדיבור, אנחנו מסכימים על רוב הדברים. מדהים. בואו נעבור לעניין הבא. אבל אנחנו נסכים גם על זה. התחלנו לא רע. כשאני רואה את חיית מולי, ואת מוחמד המאמן שלו, אני פשוט מתרגש, משהו שלא קרה לי הרבה הרבה זמן. זה התרגשות אחרת לגמרי. זה משהו שהוא באמת היסטורי. סעיד מולאי, האיש האמיץ הזה. כן, אז הג'ודוקה האיראני, סעיד מולאי, שמייצג היום את מונגוליה, נחת אמש בישראל לקראת תחרות הגרנד סלאם שתתקיים בסוף השבוע בתל אביב, יחד איתו עוד מאות שחקני ג'ודו שיחויבו בשתי בדיקות קורונה, אמנם, ולא יורשו לצאת מהמלון, אבל הביקורת על סגירת השמיים במקביל, לא, איך הרע, לבוא, עמדתכם? סגירת שמיים של מה? למה הכוונה? של ישראל? שבינתיים השמיים סגורים. לישראלים לא נותנים להיכנס, אבל 600 עד 800 שחקני ג'ודו אפשרו להיכנס לכאן. הם לא בבידוד במלונית, אומנם אסור להם לצאת. 600 עד 800 שחקני ג'ודו הם מצאו. כן? נו, דבר ראשון, כל הכבוד שהם מצאו כאלה מספר של אנשים שהם שחקים ג'ודו, זה יפה מאוד, אני חושבת שזה מופר לך בגיל צעיר מאוד, אבל זה יפה שהם באו ומקיימים תחרות. אני יודע, השמיים צריכים לנו להיות סגורים מתחילת הקורונה, ולנהל את העסק הרבה יותר בצורה סלקטיבית. זה לא קצת מראה נותן דוגמה רע? היה לנו יתרון גיאוגרפי גדול מאוד, שאנחנו למעשה מדינת אי. חלק ממדינות האיים, כמו פורמוזה, טיוואן, כמו ניו זילנד, ואחרים, הצליחו להגן על עצמם מצוין, הודות למבנה הגיאוגרפי שלהם. אנחנו לא ניצלנו את ההזדמנות הזאת. לאורך רוב משבר הקורונה, שמענו את השמיים פתוחים, גם לקהלים שהיו בסכנה ודאית להדביק אותנו בקורונה, כמו הציבור החרדי בארצות הברית שאישרנו את בואו לכאן. כל זה מצטרפים לכישלונות של ניהול משבר הקורונה. כרגע, אחרי שהסוסים ברחו מהאורווה ואנחנו כבר חצי מחוסנים, אני אין לי עמדה, אני יודע מה בנוכח. אבל יש ישראלים שתקועים שם בחול בלי יכולת לחזור, ובזמן הזה מאפשרים לסכנת ג'ודו להיכנס. יש כאן איזה טעם לפגם, לא? אני חייב לומר לך, סתם שאלה, באמת אני רוצה לשאול את הצופים. אתם שמים לב שעל כל דבר יש ביקורת לכולם?
למה על כל דבר צריך ביקורת? אנחנו דווקא לא ביקרתי את זה. יש פה איזה משהו יפה. רגע, יש פה משהו נורא יפה. דווקא לא ביקרתי את זה, אבל. רגע, יש פה משהו נורא יפה. עשו פה, יש פה תחרות גרנד סלאם בינלאומית בישראל של ג'ודו, שזה פשוט דבר נהדר ונפלא. זה נהדר שמאפשרים להם. הכל נעשה בפיקוח, אף אחד מהם לא ידביק שום דבר. זה סטל כמו אולימפיאדה, אבל בקטן. נכון שתמיד יש לאנשים מה להגיד, נכון שיש ישראלים שיכולים להגיע וכולי, זה לא קשור. זה שלדעתי עכשיו הגדילו את זה ל-2,000 אנשים שיוכלו לחזור עכשיו מדי יום, אם אני לא טועה, שזה מאוד יפה. הנה, יש נושא שאפשר סוף אפשר לא לבקר עליו, אבל עדיין אנשים לא יחמיצו הזדמנות גם על הדבר הזה להגיב ולהתנגד. אבל כמו שאמרתי רק לפני רגע, ישראלים תקועים בחול, אין להם אפשרות לחזור לארץ. יש טעם לפגם בעניין הזה. אני לא חושב שיש טעם לפגם, אני חושב שהישראלים האלה בסופו של דבר יחזרו. והכל יהיה בסדר, אני לא חושב שזה קשור לג'ודו. אם יש טעם לפגם שלא חזרו, זה לא קשור לג'ודו. אם יש שם שופטים, מי בא במגע עם מי. עדיין מבחינת הספורט הבינלאומי, אנחנו יכולים לראות בעולם, יש המון מדינות כמו אוסטרליה למשל, עכשיו אליפות אוסטרליה פתוחה בטניס, יש עוד מקומות, באולימפיאדה עכשיו בטוקיו תהיה עוד מעט ביפן, והעולם ממשיך להתקדם, אז גם תוך כדי הקורונה אנחנו מקיימים פעילות בינלאומית, וזה גם חלק, זה גם חשוב, ואני חושב, אני דווקא לא רואים בשום בעיה. כל הג'ודקים האלה אולי יעשו איזה איפון לנתניהו, אני באדם. בכל מקרה, אנחנו בעד המתמודד האיראני, רק על זה שהוא הגיע לכאן. גם בעד האיראני. אנחנו בעד שיהיה שם איזה משהו. כל הכבוד לו, אגב. ואגב, חבר טוב של סגי מוקי, וכל הכבוד לו שהוא הגיע לישראל. דרך אגב, הוא בסכנה גדולה, אגב, כי צריך לדעת שבאיראן לא פעם ולא פעמיים כבר הוציאו להורג מתחת. לא, הוא לא יחזור לשם, אני מניח בזמן הקרוב. כן, אבל אני חייב להגיד שהאומץ שלו הוא מדהים, כי להתאמת עם משטר כזה, ויכול להיות שירדפו אותו, אני לא יודע, כל הכבוד לבן אדם הזה. גם במשטר הישראלי לא כדאי כל כך להתאמת. נו, באמת, יאללה, בואו נעבור לעניין הבא. לא הייתי מציע להיות פלסטיני שמתאמת. ידע שהגיע לערוץ 20 עולה, כי באחת הפגישות, במסעדת יוקרה פריזאית, הועברו לעוד מספר מעטפות, ובהן כמעט 20,000 דולר במזומן. לפי מקורות הבקיאים בהתרחשויות, בארוחה נכח גם השגריר הפלסטיני לאונסקו. בתום ארוחת הערב, אף הצטלמו השלושה יחדיו. מימין נראה השגריר הפלסטיני לאונסקו, אליאס סנבר, באמצע הגזבר רמזי חורי, ומשמאל חבר הכנסת איימן עודה. המעטפות כמובן נשארו מחוץ לפריים. כן, סיפור שחושף אתמול ברוך ידיד כאן בסיפור המרכזי בערוץ 20, מסתבר שאיימן עודה יצא עם מעטפות כסף. לא, את תגידי מסתבר, לפחות בתקשורת תגידי לכאורה נטען. לכאורה נטען חסר כל ראייה, גם אם קיבל, לא רואה בזה פסול, בהתחשב במבנה הפוליטי בישראל, שמפלגות שלמות מקבלות מימון מיהודי ארצות הברית וממדינות אחרות, שזה דבר פסול בעיניי, לדעתי היה צריך לקבוע כלל, ברזל, שבפוליטיקה הישראלית משפיעים עליה רק הישראלים אלה שחיים כאן. לא אדלסון, למשל, לא כל מיני אלה הימורים אחרים, אבל יש הבדל, וגם לא הרשות הפלסטינית ולא מדינות ערב. יש הבדל בין שם אדלסון. אם כבר מותר לממן, אז אין שום פסול. אבל כל הכתבה הזאת היא כתבת אור ופרח. רגע, בוא נתחיל. תמונות של האנשים האלה, שום ראייה על המעטפות, ואם יש מעטפות, אז מה? גורי, קודם כל, למה להעביר כסף במעטפות? מה שנקרא, פה חשדתי. עצם העובדה שהם מעבירים בכספים בדרכים לא דרכים, שלא יהיה תיעוד, שלא יהיה, אתה יודע, לא חושב שזה טוב להעביר כסף במעטפות, זה לא ישר בדרך כלל. קודם כל, כאן יש בעיה. צריך להעביר כסף ביושר. עכשיו דבר שני. לא יודע אם העבירו. קיבלתם תגובה מאיימן עודה? לא מטריד. קיבלתם תגובה מאיימן עודה? שידרתם אותה? אני לא מעוניין להגיב, אבל אני כן רוצה להקשות עליך ולשאול אותך, אם אתה מרגיש בנוח עם העובדה שיש לך מפלגה שיושבת בכנסת ישראל, שמקבל כספים מישות שמוגדרת כרגע כאויב שלנו. לא, הישות הפלסטינית אינה מוגדרת כאויב שלנו. הישות הפלסטינית... הם לא משלמים במשפחות שהידים? הישות הפלסטינית... חייבים לומר את זה. זאת אמירת כזב שחייבים להסתלק ממנה. הישות הפלסטינית היא שכנתנו. שכנתנו. היא בעלת הברית שלנו. היא שותפתנו להסכם. היא שותפתנו האהובה. אז בפעם האחרונה שאני בדקתי... יש לנו חובה עצומה כלפיה להבטיח את ביטחונה, שלמותה, רווחתה. אנחנו הריבון. אנחנו חלוקים. אנחנו חלוקים. רגע, גורי, רק תן לי משפט, כי בפעם האחרונה שאני בדקתי, המשרד השלישי בגודלו ברשות הפלסטינית הוא המשרד לענייני שהידים. כלומר, הם... אין כזה משרד לענייני שהידים. יש משרד שמשלם משפחות של מחבלים. את לא יכולה לדבר חצי עברית, חצי ערבית. אני אתן לך את הנתונים. אין כזה משרד.
אין כזה משרד. יש משרד לענייני אסירים וחללים. אין כזה משרד אסירים וחללים. השהידים. זה היינו הוח מבחינתי. זה אנשים שיצאו לרצוח יהודים. זה אנשים שנהרגו למען מולדתם. אנשים שיצאו לרצוח יהודים מתוגמלים על ידי הרשות הפלסטינית. אנשים שיצאו לרצוח ערבים. אפשר לקרוא לחיילי צה"ל אנשים שיצאו לרצוח ערבים. אפשר לקרוא ללוחמים הפלסטינים אנשים שקראו לוחמים פלסטינים. אוקיי, בוא ניתן לאורך. עם כל הכבוד, אני רוצה להתייחס לזה. קודם כל, אני חושב שאנחנו מפספסים פה את הנקודה. אני לא נכנס לשאלה, בעיניי זה די ברור שהישות הפלסטינית זה אויב לכל דבר, אבל אני אומר דבר הרבה יותר מזה, אני לא מבין מה רוצים איימן עודה. באמת אני לא מבין מה רוצים ממנו, אני לא חושב בזה שום פסול. בעיניי איימן עודה לא הוא נציג של האוכלוסייה הפלסטינית בישראל. אני יודע שעכשיו הרבה אנשים יחסו לב, ויגידו, מה אתה אומר? רגע, מה פתאום אתה אומר שיש פלסטינים? אז אני כבר אומר לכל הציבור שכועס עליו, אני אגיד את זה ואגיד את זה הרבה פעמים. יש פלסטינים, רק הפלסטינים האלה נמצאים גם בישראל, הם נמצאים גם בעזה וגם ביהודה ושומרון. נכון זה אותו מאוד. עם בדיוק, אגב. נכון מאוד. מספיק עם השקר הזה. תפסיקו אני, להסכים אני, אותו אני, דבר, שני, אני, רק רגע, אני, ואני אגיד למה אני מתכוון גם. ב-1948, או בעצם קו שביתת הנשק של מרץ עד לא 49, השאיר בעצם חלק מערביי ארץ ישראל בתוך השטח שלנו. הם לא הפכו ליהודים בעקבות זה, הם לא הפכו... אז התכבד איימן עודה, ואיימן עודה... ולכת לשרת בפרלמנט הפלסטיני, למה הוא צריך לשרת... לא, אז אני אומר, אני אומר מבחינתי, אני אומר, אנחנו צריכים להתחיל להגיד את האמת ותפסיק שקר לעצמנו. אנחנו נוצר פה איזשהו קטע בציבור, שכאילו ערביי ישראל הם לא קשורים לפלסטינים ולעזה. זה אותם חבר'ה בדיוק, מה זאת אומרת? הם נמצאים כאן, רגע. והמשמעות של מה שאני אומר כרגע כבר יכולה להיות מבוינת, שפתרון של מדינה פלסטינית רק לעזה ויהודה ושומרון, כאשר אנחנו מוציאים מחוץ לסיפור הזה את ערביי ישראל, כמובן הוא פסול לחלוטין, כי אז אנחנו נוותר מצב... זה נושא אחר, וגם זה נושא. לא, זה כן נושא, אותו נושא. אני רואה את איימן עודה, אני אומר לך, למרות שהוא אזרח שווה זכויות, הוא נציג של אוכלוסייה בעיניי, שלמרות שהיא שוות זכויות, למרות שזה אזרחי ישראל, זו אוכלוסיית אויב, צריך להבין את זה. עכשיו, הם לא אנשים רעים. אתה לא חושב שמגיע לערביי ישראל ייצוג אחר שמייצג באמת את הרצון שלהם להשתלב כאן? אין להם שום רצון. הרצון שלהם להשתלב, אבל לשמור על זכויותינו הפוליטיות. רגע. זה לא נכון. אבל אין להם שום... רגע, סליחה. אין להם גם מילה. שאלה חשובה, חכה. לא, אבל תן גם לי. אני יודע, אבל רגע, שאלו אותי. תן גם לי. אין שום רצון. בוא נפסיק עם השטויות האלה. אין שום רצון להשתלב אצל ערביי ישראל. יש רצון אדיר להשתלב, אבל לא לוותר על הזכויות. רגע, וערביי ישראל. ולא להתכחש למקור. בסדר. אני לא להתכחש לאסון הפלסטיני. עכשיו אני לא כועס, רק שנייה אחת. אני לא כועס. רגע. כבוד לציוני, כל הכבוד לציוני. עדיין תליאות שאלה. לא, לא, אתה קוטע אותי באמצע. ציון, אתה קוטע אותך, אבל אתה לא מפסיק לדבר. אז אני קוטע אותך, אני תכף לדבר עוד משפט, אבל אחרי אני גם טוב. אני לסיים, ואז תדבר. לסיים אבל בקיצור. רק במשפט, כן. אני מאוד מכבד את ערביי ישראל. צריך להבין, אוכלוסייה היהודית ואוכלוסייה של ערביי ישראל, אלה אוכלוסיות עוינות. למרות שאנחנו אזרחים שווי זכויות, ככה אני, רגע, ככה אני רואה. זה יכול להיות ככה, ציון, אתה חייב לדבר, ציון, זה לא יכול להיות ככה. ציון, זה לא מונולוג, ציון, זה לא מונולוג. אני רוצה להסתיים את האמירה הזאת. ערביי ישראל יש להם רצון אז להשתלב, מצד שני יש להם שאיפות לאומיות, יש להם הכרה לאומית, יש להם אחדות לאומית עם חבריהם מעבר לקו הירוק, שהוא קו מלאכותי. יש ערבים שמשרתים כאן בצבא, גאווה לאומית, שמרגישים חלק מהמדינה. מה הם משרתים בצבא? סליחה. ויש להם הרבה דברים. הם עדיין ערבים. אז האינטרסים שלהם שלובים, אין ברצון להשתלב, ואין ברצון בלהכיר ולסייע לבני עמם שנמצאים תחת המכבש הישראלי. אי אפשר להתכחש עליהם, אי אפשר לכפות עליהם הנהגה, ואי אפשר להגיד להם מי יהיה הנציג שלהם. הם בוחרים את נציגיהם בהתמדה. בקטע הזה אני מסכים איתך, דרך אגב, אני מסכים איתך לחלוטין, שאי אפשר לכפות עליהם, אני אומר, מספיק כבר לספר, אז מה אם הם שרתים בצבא? האנשים האלה הם שייכים, רגע, רגע, סליחה. הם לא משרתים בצבא, הם לא רוצים לשרת בצבא, וגם לא צריכים לשרת בצבא. בסדר, אני גם מסכים שהם לא צריכים לשרת בצבא, אני מסכים עם זה. אני שירתתי כתף מול כתף. נו, אז אתה איזה ערבי אחד שירת לשרת. רגע, שנייה, אני לא חושב... בדואים הם אוכלוסייה אחרת. ישראל במדרג הגזע שלה, יש לה הרבה גזעים של ערבים. אין שום גזע. יש ערבים, יש ערבים טובים מאוד, שזה ערבים ישראלים. זה מאוד מאוד חמור מה... יש בדואים, יש דרוזים. יש ערביי מזרח ירושלים, סליחה, אני מסביר לך. יש הרבה... זה מאוד חמור מה שאתה אומר. אתה מאשים אותנו. תן לי רק משפט אחד. אנחנו לא גזענים, סליחה. תן לי בבקשה משפט אחד. יש בישראל הרבה מאוד סוגים של ערבים עם זכויות שונות. אי אפשר להתעלם לזה. יש ערבים דרוזים שהם כמעט כמו יהודים. יש בדואים שהם קצת פחות. אני לא מסכימה עם האמירה הזאת. קצת פחות מדרוזים, אבל הם ממש... אבל הם עדיין ערבים קצת. יש ערבים ישראלים. יש ערביי מזרח ירושלים שיש להם טיפה יותר זכויות מערבים. אנחנו עוד שנייה גם לא... יש ערביי אגדה ויש ערביי... אנחנו עוד רגע לא נשרוד. יש לנו מדרג גזעי שלם.
שהאתיופים נמצאים איפשהו טיפה מעל הסטויות האלה, תעשה לי טובה. אנחנו עוד רגע אחד, אנחנו כבר לא נשרוד עם כל מה שאתה מתאר פה. זה מדינת גטע. אנחנו, אדוני, האוכלוסייה היהודית בסכנה, תקשיב, אנחנו בסכנה חמורה, גם אתה. אוקיי. ואתה יכול להתכחש למציאות. כולנו בסכנה. אוקיי, טוב, הדיון האחרון, לא היה לי ספק שהוא יהיה דיון סוער, אנחנו רוצים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, אז אני מודה לשניכם, גור מינצר ועורך הדין אילן ציון, תודה רבה לשניכם. תודה למיטל. ואנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה נהיה עם בני הנוער המתנדבים בארגון לתת, ועם יום התודעה הישראלי, וגם עם התחזית לשלג בהמשך השבוע, כבר חוזרים. חזרנו, בני הנוער המתנדבים בעמותת לתת מובילים השנה את יום התודה הישראלי, שמטרתו לומר תודה לכל העומלים במלאכה וגם לעודד אחרים לתת מעצמם ולהתנדב. מצטרפים אלינו אסף עזר, מנהל ארגון נוער לתת, ונויה יחיאב, חניכה בארגון. שלום, ערב טוב. שלום. ערב טוב. אז מה זה יום התודה הישראלי? תסבירו לי. אז אני אספר שיום התודה הישראלי זה יום שצמח מיוזמה של קבוצה של נוער לתת. זה התחיל בעצם הרעיון היה לבוא ולומר תודה לכל נותני השירות במרחב הציבורי, שבדרך כלל אנחנו לא נותנים להם יותר מדי תשומת לב. בשנה החלטנו למקד את זה באנשים שעמדו בגבורה בשנה האחרונה בחזית המאבק במגפת הקורונה, צוותים רפואיים, תחנות משטרה, עמותות סיוע וכולי. ובעצם עשרות אלפי בני נוער יצאו היום ויצאו בימים הקרובים לומר תודה מעומק הלב לאותם אנשים יקרים, וגם לתת להם ערכה עם מסכה ממותגת, גלויה, עם ברכה מרגשת ועוד כל מיני צ'ופרים שהכנו, וגם אפשר להיכנס דרך האתר של לתת ללינק ולברך תודה דרך הדיגיטל. מדהים. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, נויה, את מתנדבת שם בנוער לתת נתניה, איך הגעת לשם? בעצם הגעתי לנוער לתת מהבית ספר, שאמרו לנו ככה שאפשר להתנדב, ואני ככה מאז ומתמיד אהבתי לתת, והרגשתי את האש מבפנים בוערת, משהו שאומר לי שאני אוהבת לעזור לאחרים ולתת מעצמי ולתרום. וככה הגעתי. וזה קצת עוזר לרענן את שגרת לשבת כל היום מול הזומים, לא? ולא לצאת לבית הספר. לגמרי. אני חושבת שזה גם נותן לך ערך מוסף, וככה כוח להמשיך בכל התקופה המטורפת הזאת. כשאיך באמת נראית שגרת העשייה שלכם בתקופה הזו של הקורונה? אני יכולה להגיד שאנחנו בעצם רוצים לתת כמה שיותר, ומחפשים את הבעיה בכל מקום, ולמצוא לזה פתרון. אני יכולה להגיד שבתקופה הזאת אין לי הרבה ילדים מחשב, ואני והקבוצה המדהימה שלי עשינו פרויקט לתת מחשב, שעזר ככה להמון אנשים, וזה כיף. כן, אז אסף, ראיתי שהתחלת לענות. בעצם בתקופה הזאת אנחנו פחות יכולים להיפגש פרונטלית לפעולות, ולכן הקבוצות שלנו עושות את מה שהן בדרך כלל עושות, רק במינון יותר גבוה, של פשוט לצאת, להתנדב, להפיץ הרבה אור והרבה טוב בקהילה מסביבם. ונויה היא צנועה, אבל בגיל 14 וחצי הובילה פרויקט מדהים, באמת, של איסוף מחשבים וטכנאים שיתקנו את המחשבים, ודאגה שהמחשבים האלה יגיעו לבני נוער שאין להם, וזו דוגמה אחת משלל פרויקטים יפים ש קוראים בתקופה הזאת בנוער לתת. כן, ואני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים שגם צריך להעביר לדור הבא, זה שאתה עושה הרבה בשביל עצמך, כלומר, אתה, ככל שאתה נותן יותר, אתה יוצא עם כזאת תחושת סיפוק, וזה ממש מצמיח כאן דור אחר. אני מסכים, אני גם חושב שאת יודעת, אנחנו הרבה בתקופה האחרונה שומעים שיח מפלג, ושיח שמחפש את המפריד, ואנחנו מחפשים שיח של חיבור ושיח של משותף. והיום כשירדנו לשטח ובאמת ראינו את כל המגזרים, מכל הרקעים, בני נוער שיוצאים החוצה ופשוט מחפשים לעשות טוב, ועל הדרך הנותן בנתינתו מקבל. הם מקבלים לא פחות מעצם הנתינה.
כן. נויה, וכשאת מנסה לשכנע חברים שלך להצטרף גם, זה משימה קשה? זה לא משימה קשה, כי הם רואים שיוצא לי מזה הרבה דברים טובים, ושהם רואים את החיוך שלי ואת האש שבוערת בי, אז הם רוצים את זה גם, כי הם רואים שאני נהנית באמת מכל רגע שאני נותנת, כי זה משפיע לי גם על החיים האישיים, אני יכולה להגיד שאני כל הזמן משתדלת להיות שמחה, כי זה מה שבעצם נותן לי את ה... לא יודעת, את האקשן ואת האש להמשיך, שאני יודעת שאני עוזרת למישהו אחר. כן, מדהים, שרק נמשיך לראות עוד בני נוער כמוך, ללא ספק השראה. נויה, יחיה ואסף עזר, תודה רבה ובהצלחה בפעילות הברוכה שלכם. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 6.